שהילד הטוב מראשון לציון יכול גם לפגוע, יכול לשקר בפנים. מסתבר שהילד הטוב לא תמיד הוא פגיע, לפעמים הוא פוגע חזק וזה שורף מבפנים. מתנחם בפנים היפות ובגוף המרגיע, מנוחה לדקה לפחות שהצל שוב מופיע. בואי נדחה את השיחות הקשות למחר, כי אני לא אופיע. בבקשה אל תשאלי אותי אם אהיה פה מחר, אני יכול להבטיח דבר. בבקשה אל תשאלי אותי אם אהיה פה מחר, אינני יכול להבטיח דבר. והחושך יורד על העיר והחורף הגיע, הלבד כבר נותן אותותיו, ואם אותי שוב יפתיע יגרום לעשות שוב דברים טיפשים בלי להודיע. ומחר המצפון יתעורר ואותי הוא יטביע באשמה, בכאב ובכעס עצמי שהולכתי שולל בעיקר את עצמי. בבקשה אל תשאלי אותי אם אהיה פה מחר, כי אינני יכול להבטיח דבר. בבקשה אל תשאלי אותי אם אהיה פה מחר, כי אינני יכול להבטיח דבר. בבקשה אל תשאלי אותי אם אהיה פה מחר, כי אינני יכול להבטיח דבר. אז בבקשה אל תשאלי